תורת אמת נתן לנו ברוך השם בחר בנו כהן וחבר תן לי ציון לפני חיים ארוכים, שנה טובה ומאורכת, מזל ובן. בכבוד, כהן! ברוך את ה' ברוך את ה' ברוך את ה' ברוך ברוך את ה' אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו כל המין אדם ותעתו ברוך את ה' נותן התורה אתם ניצבים היום כולכם לפני ה' אלוהיכם ראשיכם שבטיכם זקניכם ושופריכם כל איש ישראל, תפיכם, נשכם וגריך אשר בקרב מחניך מחוטב עציך עד שואב ממאיך לאורך בברית אדוני אלוהיך, אבל התורה אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את התורה אתם מלך העולם טוב לכם ברוך אתה אדוני נותן התורה